חנוכה בא. כתבה רקב הקן. חג שמח, חנוכה בא, להיות אורח. והוא מביא חנוכיה ונרות צבעוניים. חנוכה בא להתארח 8 ימים. חנוכה בא להיות אורח, ויש לו ריח של סופגניה עם ריבה אדומה ולביבה מתפוח אדמה. יש לחנוכה ריח של אבקת סוכר. חנוכה הגיע והוא שר. מסובב סביבון בחדר, נס גדול היה פה, לכולנו מספר. חג שמח, חנוכה בא, להיות אורח. ובכיסיו סביבונים ומטבעות זהב, לחלק בלב רחב. חנוכה בא לשמח, חנוכה בא להיות אורח. נקודות אור. כתבה ריקי זקן. נקודות של אור הן נקודות חזקות. הן יודעות לגרש את החושך, לגרש את הקור. נקודות של אור איתן מרגיש גיבור כל חבר. הן עוזרות להתגבר. על כל מעשה טוב, עוד נקודה של אור נשלחת, יפה ובלתי נשכחת. על כל שיר וציור, הבאים מן הלב, נקודה של אור יורדת, מוסיפה אור אוהב. נקודות של אור הן נקודות חזקות, הן המנצחות. עם כל שיח נעים, עם כל ריקוד נחמד, באות נקודות של אור אל כל אחד. נקודות של אור איתן מרגיש גיבור. הסביבון. כתבה ריקי זקן. נס קורא הסביבון, סובב לו, סוב לו סוב, חנוכה בא לו טוב. גדול קורא הסביבון בקול, 8 ימים נופל וקם, כלל לא נרדם. היה קורא הסביבון בימים ההם, בזמן הזה שר, מסתובב עם חם עם קר. פה קורא הסביבון, סובב לו, סוב לו, סוב, חנוכה שמח לו וטוב. נס גדול היה פה קורא הסביבון, היום נדליק נר ראשון.
חנוכיה בחלון. כתבה ריקי זקן. חנוכיה בחלון מחייכת אל כל עובר ושב, והאור עולה ועולה ומתגלה. אור על הפנים, צללית על הקיר, חג החנוכה בא להאיר. וסביבון רוקד ליד חנוכיה. חנוכיה בחלון מחייכת אל כל עובר ושב, וסביבון סב סב. סוב סוב סובב הסביבון, והאור עולה ועולה ומתגלה. חנוכיה בחלון מונחת, וליד חנוכיה צלחת, ולביבה מתוגנת לכל אורח ואורחת. והאור עולה עולה ומתגלה. אור על הפנים, צללית על הקיר, חג החנוכה בא להאיר. נרותיי הזהירים, כתבה ריקי זקן. באתי על החנוכה לשמוע שיר וברכה, ונרותיי זהירים מספרים לי סיפורים. איך בחושך צעדו גיבורים, התחבאו בחושך בין הערים. נרותיי מספרים לי סיפורים על גיבורי החיל, אשר היו מעטים והם יצאו אל החושך לא פוחדים. נרותיי מספרים לי על גיבורים. ושם בשדה הקרב מעטים ניצחו את הרבים בגבורה, החושך הפך לאורה. נרותיי מספרים לי סיפורים על ניסים שקורים. נרותיי מאירים, שרים לי שירים. מספרים על צלילים עולים, כינורות וחלילים. באתי אל החנוכה לשמוע שיר וברכה. באו פני האור, כתבה ריקי זקן. הנרות הללו באו לגרש את החושך. הנרות הללו באו להאיר. לכבוד חג החנוכה הם באו לשיר. חושך לך לך שחור, באו פני האור. ובאה לביבה חמה ואהובה, וסביבון גם בא. שיר לנרות, כולנו נשיר, הנרות הללו באו להאיר. חושך לך לך שחור, באו
פני האור. סופגניה מתוקה לחנוכה, כתבה ריקי זקן. אצלנו במטבח היום שמח כל כך, שמן במחבת מוכן, הבצק תפח מזמן. לשנו הבצק רידדנו, עיגולים קטנים עיגלנו. שמן במחבת מוכן, זהירות, השמן חם. עיגול ועוד עיגול נכניס לשם. והנה הסופגניה מריחה ומתוקה, לכבוד חג החנוכה. אצלנו במטבח היום שמח, השמן במחבת רותח. סופגניות נתגן ולשכננו גם ניתן. אנו ערוכים בחנוכיה, נרות עומדים להדליק, כולנו מוכנים. כמה נרות יש בחנוכיה? כתבה ריקי זקן. כמה נרות יש בחנוכיה? 4 ועוד 4 ועוד שמש אחד לגובה. 4 ועוד 4 זה קל, ועוד שמש אחד מעל. 8 נרות יתנו אורם, ושמש אחד מורם. 8 נרות רוקדים, את חג האור מדליקים 8 ימים. 8 נרות יש בחנוכיה, 4 ועוד 4, ועוד שמש אחד לגובה. 'חג החנוכה כאן', כתבה ריקי זקן. חג החנוכה הנה הוא כאן, השמש הסתלקה והנה הענן. בחנוכיה מונחת, מחכה לכל אורח ואורחת, 8 ימים מכל חלון זורחת, 8 ימים אורה שלחת. חג החנוכה הנה הוא כאן, 8 ימים של אור איתן, לכל יום נר משלו מוסיף, כל יום אור גדול מוסיף. כל יום גדל האור ומשמח, כל אורחת ואורח. חג החנוכה
הוא כאן, לזכר כת שמן, קטן, שהוציאה אור מעין, כי נגמר, ובכל זאת הספיק, להיום ולמחר. אז בימים, בירושלים, היה בית מקדש, ומנורת זהב העירה, כל יום מחדש. אך באו יוונים, קיבו את מנורת הזהב, קבעו חושך מעכשיו, והיוונים היו רבים, אז בימים, בירושלים. אז בימים, בירושלים, האור גרש את החושך, הביא עמו ניסים. ניצחון מעטים את הרבים, וקד שמן קט, אשר הספיק לשמונה ימים. שמונה ימים של אור איתן, שמונה נרות יתנו אורן, חג החנוכה, הנה הוא, כאן.